טוב לכולם, אנחנו נמצאים עכשיו בין תקופה של תקופה מאוד מאוד מעניינת בעם ישראל,
בין יום הזיכרון לשואה שהיה בשבוע שעבר, והשבוע יש לנו את יום הזיכרון ולאחריו יום העצמאות, משואה לזיכרון, לתקומה. ומחר בערב אנחנו נתחיל את האירועים המרכזיים של יום הזיכרון. כחלק מהאירועים האלה שאנחנו לא נוכל להיות ביחד, אבל אנחנו נוכל כל אחד במחשב, במדיה, אבל כמובן בלב, להתחבר ולהיזכר. ומה שראינו עכשיו זה את הסרטון שעשינו לזכר חברנו היקר הדר גולדין, ואת הטקס המרכזי, אנחנו נערוך החברים שלו מהצבא, מהמכינה, פקודים ומפקדים, חברי ילדות, בני משפחה. והטקס הזה יעלה בעמוד כאן, בעמוד של הדר שלי ובעמודים נוספים, גם כמובן מרכזי. אנחנו נערוך החברים שלו להיזכר ולזכור בדמות המדהימה הזאת של הדר, ב-11:30 בבוקר ביום שלישי אחרי הצפירה. כמובן שאחד מהסיבות הנוספות היא לזכור את הדר וגם להזכיר את זה שאומנם עברו 5.5 שנים מאז צוק איתן, אבל הדר עוד לא חזר ואנחנו כולנו מחכים ודורשים את שבוע המהיר. בנוסף, במהלך כל יום הזיכרון, זהו זמן שבאמת כולנו ככה מתכנסים ונזכרים, נזכרים באנשים ונזכרים גם למה אנחנו נמצאים פה, ולהיזכר באותם אנשים שנתנו את החיים שלהם, כדי שאנחנו נוכל ככה לשבת בבית ולהתלונן על זה שאנחנו תקועים בבית בקורונה. אז יהיו עוד הרבה אורעים נוספים, גם אפשר להתעדכן עליהם בעמוד של הדר, על הרבה הרבה טקסי זיכרון, גם בערב יום הזיכרון וגם ביום עצמו. אני אישית ככה גם עומד לדבר בערב יום הזיכרון, בעמוד קולטורה, אולי זה גם יופיע כאן. אנחנו נדבר קצת על הדמות של הדר, נשיר קצת, ואחרי זה גם תדבר את דודתה של תמר אריאל. וזהו. מחר בערב ככה נכנסים ליום מלא קדושה. מאחל לכולנו שנוציא ממנו את המיטב. וזהו, שתהיה תקופה טובה. תשמרו על עצמכם. ולילה טוב.